אז שלום, אני טוב, רעות, שגרה בקופנגן, תאילנד. אה, אנחנו נראיין היום את מיטל מוסקוביץ', שנמצאת בסופיה, נעים מאוד. בולגריה. אצלי זה בוקר טוב, דרך אגב. ומה אצלך? אצלי השעה כבר, שעת צהריים, כן, 5 שעות כבר אחרי בחצי היום. לגמרי. לפני שאני אציג אותך, מיטל, אמ, ולפני שאת תציגי את עצמך, אני רוצה לשתף שאת מיטל אני מכירה, הכירו בינינו הבנים הבכורים שלנו, לגמרי. לפני קצת יותר מעשור, כשהם היו בני 5, וככה נרקמה לחברות, ואני עדה על העשור האחרון בחייך, שהייתה בו כל כך הרבה עשייה, ובמגוון צבעי הקשת אפשר להגיד. אמ, מרתקת ביותר, ובאמת זאת אחת הסיבות בחרתי בך, כי יש לך הרבה פלטפורמות מעניינות, ואני אשמח שנשמיע אותן כאן, וגם אחת שקשורה לרילוקיישן. אז בואי תציגי לנו את לגמרי. עצמך קודם. אז נעים מאוד, אני מיטל מוסקוביץ', בת 46, אימא של יאלי, בן 15, כבר הצגת אותו, שהוא באמת חבר של תמיר, בנך הבכור, וליבי, בת הזקונים, שהיא עוד מעט בת 11, ככה שאפשר להגיד ששניהם ככה בגיל ההתבגרות. אמ, אני בעיקרון בעשור האחרון שלי, דיברת, כאילו אמרת, זה בעצם הרגע שהכין אותי לרגע הזה, אני חושבת. עם כל האכזבות וההצלחות והכישלונות. אני חושבת שהייתי בסוג של איזה סיר לחץ מטורף בארץ. להספיק קריירה ולהוכיח שאני טובה ואני יכולה לנהל אנשים ולהיות גם אימא טובה, וזה באמת להספיק הכל במרוץ הזמן, וגם להיות בבתי ספר וגם להתנדב וגם, זאת אומרת, הרגשתי שאני ככה איפשהו על אוטומט עם כל העשייה הזאת, אבל העשייה היא כלפי חוץ, היא לא באמת בפנים. בפנים הרגשתי שם איזושהי להספיק, כל הזמן לחץ, כל הזמן שמצפים, ציפיות ממני. אני חושבת שזה הדבר, שמצפים שאני אהיה אימא ושאני קרייריסטית ושאני אהיה חברה ואני אהיה בת ואני אהיה אחות, זאת אומרת כל כך הרבה דברים שבעצם התרכזו לאיזשהו רגע אחד של, אני חושבת שהוא התקף חרדה. זה הרגע הזה שבו הבנתי שאני כביכול הגעתי למה שרציתי, לקריירה שלי, לחברה משלי בתחום הפרסום והשיווק, ועל פניו אני בסדר, הכל בסדר, כאילו, אבל משהו שם באיזשהו רגע מזוקק ברכב עם התקף חרדה מאוד מאוד היסטרי. אני מתקשרת לבעלי ואני אומרת לו, תקשיב, כאילו, אני הולכת למות, כאילו, אני לא יודעת, כאילו, וואו. זהו, זה נגמר, כאילו, כזה, זה הייתה ההרגשה. ומאותו רגע זה פשוט כאילו התגלגל לאיזשהו מקום כזה שבעלי קיבל באמת הצעה לרילוקיישן. מבחינתי זה היה איזושהי, כאילו שמישהו בא והציל אותי, הוא אמר לי הנה זה הזמן שלך להתנתק רגע, לעשות את החשיבה, לעשות את כל הדברים. ואני דחפתי לרילוקיישן הזה. הוא כזה, הוא ערער כזה, אמר לי לא, אני יכול להיות על הקו, זה לא חייבים לעבור, אבל אני ראיתי פה הזדמנות, ראיתי פה הזדמנות גם לילדים, גם לנו כמשפחה, שקצת זמן איכות ולהיות באמת בחיבור הזה ולא כל אחד בענייניו, וגם זמן בשביל עצמי. אני חושבת שזה היה מה שהכי קרץ לי בכל העניין הזה, כאילו זה לא ידעתי מה זה לעצור, מה זה רגע לחשוב, מה זה לקרוא ספר, מה זה, מה זה רגע להיות בבית, לקבל את הילדים מהבית ספר, וזה לא דבר שהיה קיים לי בארץ. ואני חושבת שהרגע הזה באמת הכין אותי למה שאני הולכת לעבור כאן. אבל אז באה הקורונה, והקורונה טרפה לנו קצת את כל נכון. הקלפים האלה, וקצת נכון. נתנה לנו להרגיש רילוקיישן בתוך בית שלנו ככה בגן כן. יבנה, ושם בעצם התחלנו את החיבור שלנו כמשפחה, תחת אילוצי סגר וכאלה. ואני חייבת להגיד שאנחנו מאוד נהנינו, זאת אומרת היה לנו כיף, גילינו אחד את השנייה, גילינו את העבודה מרחוק, גיליתי שאני לא חייבת להתרוצץ בכבישים בשביל לעשות פגישות, בשביל ללמוד, בשביל שבאמת זמן קצת לבשל, זמן קצת להיות עם אמא ביחד. ואני חייבת גם להגיד שברגע שכולם חזרו, משהו בי כזה התחיל, למה חוזרים, אני רוצה עוד מהדבר הזה.
וכאילו לא צריך לחזור לשגרה, למה? כאילו פתאום זה חוזר לעבודה וזה חוזר לעשייה שלו, ואני אומרת כאילו כל כך לגמרי. רציתי להמשיך את זה. ואז באמת חיכינו שהקורונה קצת תירגע. במהלך הקורונה גם נסענו קצת לפה כדי לחקור, אני חושבת שעבודת הכנה הייתה פה סופר חשובה גם לילדים. היינו פה כחודשיים, משהו כזה, בזמן הזה הסגר בארץ. זה היה הסדר כזה שבעלי עובד ואנחנו מטיילים, ובמהלך הסופי שבוע אנחנו בעצם מבלים ביחד ומטיילים. אני חושבת שחקרנו את כל בולגריה, ושם בעצם התאהבנו בקסם, בטבע, במה שיש לה להציע, בפשטות. אני חושבת שזה היה הדבר כן, שהכי קרץ לי. זה לא לחיות בעיר בירה כמו לונדון או פריז או רומא, זה נראה לי מקום שהוא קצת שנות ה-80 מבחינתנו, קצת אחורה, מתקדם לאט לאט בצעדי ענק, אבל זה מקום שמרגיש שאתה יכול להתנתק.